Papa! מה קרה? מה קרה? מה קרה? פאפה! תעשו בועות. תעשו קצת שיראו, לא רואים נורא. תעשו משהו, טלפון. מואה! אני ציון ברוך! ואני רוצה... למה אתה ציון בורח? שקט! אני רציתי את כל המגנים. טוב, אני רוצה להרוג את ביבי. למה ביבי הוא הכי טוב? כי הוא תפס לי את התפקיד. בסדר, כי בחרו בו בהכי קולות ולך בחרו 0. סליחה, לא נכון. 1. זה היה 2. אוקיי, אתה ואחותך. לא. זה סבתא שלי. זה אחותי התולעת. ועכשיו אני רוצה לנקום בו ובכל האנשים שלטון הרוחות קרוב. המואה! למה תדלק ארוחות? אי אפשר שלטון הבייגלה? כי בייגלה זה מגעיל, זה יותר מדי מלח. טוב, אוקיי. בקיצור, אני שולט בעולם, בכל העולם יהיה זומבים ורוחות. בום!